בפנינו מוצגת שאלה של חישובי מנוע. השאלה היא ממבחן של מדע וטכנולוגיה, מועד אביב 2022, מועד ב'. השאלה הזאת אומרת שאנחנו צריכים לחשב את קוטר הצילינדר, את רדיוס הארכובה, את אורך מהלך המנוע, שהוא המנוע בעל מהלך ריבועי של 5 צילינדרים בנפח של 1657 סמ"ק. שימו לב לרמז שנתון פה שהמנוע הוא בעל מהלך ריבועי, זאת אומרת המהלך שווה לקוטר הצילינדר, זאת אומרת היחס ביניהם הוא 1:1. אנחנו נרשום את זה פה בנתונים וחישובי עזר כדי שזה יעזור לנו אחר כך להוציא את הפרמטרים, את הנתונים ולהציב אותם בתוך הנוסחאות. אז הרמז הראשון שלנו שה-D, הקוטר, יהיה שווה, D שווה ל-S, למהלך. המנוע הוא בעל 5 צילינדרים, זאת אומרת Z שווה ל-5. ונפח הצילינדר VH גדולה, או נפח המנוע, שווה ל-1657 סמ"ק. בסעיף ב' גם הגדירו לנו את יחס הדחיסה שלנו, אוקיי? יחס הדחיסה שווה ל-9.49. נתחיל בסעיף א'. סעיף א' קצת ארוך, אבל אני אסביר אותו בקצרה כדי שיהיה לכם קל להבין. בסעיף א' הם רוצים שאנחנו נחשב את קוטר הצילינדר ואת הרדיוס. כדי להוציא את הקוטר אנחנו נשתמש בנוסחה של חישוב נפח הצילינדר, ומשם ניתן להוציא את הקוטר. כדי שנחשב את נפח הצילינדר, חברים, נשתמש בנוסחה של VH קטנה, שהיא שווה לנפח המנוע, VH גדולה, לחלק ל-Z. VH גדולה נתון לנו שזה 1657, לחלק ל-5, 5 צילינדרים. והתשובה היא 331.4 סנטימטר בשלישית. הנתון הזה אנחנו נשתמש בו כדי להציב בתוך הנוסחה של החישוב של נפח הצילינדר, VH קטנה שווה לפאי לחלק ל-4 כפול D בריבוע, וכמובן כפול S. אבל בגלל שהמנוע הוא מנוע ריבועי ו-S שווה ל-D, אז אני מוותר על עוד נעלם ואז שם גם את D. אז יש לנו פה משוואה עם נעלם אחד. VH חישבנו, פאי לחלק ל-4, זה נתון ידוע, ניתן לחשב אותו במחשב, ו-D בריבוע כפול D זה D בשלישית. לכן ניתן לבטל את החזקה השלישית דרך השורש השלישי. יוצא לנו מצב ש-D בשלישית שווה 331.4 לחלק ל-0.785. לכן אם אני רוצה למצוא את D, זה יהיה שווה שורש בשלישית, כי זה D בשלישית, אני רוצה להוריד את החזקה השלישית, אז זה שורש שלישי,
של 422, שזה 331.4 לחלק ל-0.785. והתשובה שלנו תהיה 7.5 סנטימטר. שזה כמובן גם שווה ל-S, בגלל שהמנוע הוא מנוע ריבועי. D שווה ל-S. מעולה. אוקיי, אז חישבנו את הקוטר, חישבנו את המהלך, ועכשיו אנחנו צריכים לחשב את רדיוס הארכובה. רדיוס הארכובה, חברים, רדיוס הארכובה שווה למהלך לחלק ל-2, והמהלך חישבנו אותו. זה יהיה שווה ל-7.5 סנטימטר לחלק ל-2, והתשובה פה 3.75 סנטימטר. אז יש לנו פה את התשובה של הרדיוס, של S ושל D. מעולה. סעיף ב'. בסעיף ב' ביקשו שנחשב את נפח חלל השריפה אם נתון לנו יחס דחיסה 9.49. בואו נרשום חישוב נפח חלל השריפה. המלצה תמיד לרשום מה אתם מחשבים כדי שהבוחן יבין מה הכוונה שלכם. בסעיף א' לא רשמתי כי זה הרבה נתונים לחישוב, אז פה זה ה-D שלנו, הקוטר, מהלך ורדיוס הארכובה. אוקיי, חישוב נפח חלל השריפה, אנחנו צריכים ללכת לנוסחה של VC. VC קטנה שווה לנפח הצילינדר, VH קטנה, לחלק זה קו ישר, ליחס של הדחיסה מינוס 1. עכשיו נציב רק את הנתונים, כי הנפח של הצילינדר חישבנו אותו כבר, הנה הוא פה, והיחס נתון לנו, ואחד זה מספר של נוסחה, שזה מספר קבוע, אז נציב את הנתונים, 331.4 מחלקים 9.49 מינוס 1. במחשבון עושים את החישוב, יוצא לנו 39.03 סמ"ק. נפח, תמיד תזכרו, זה בסמ"ק, יחידה של נפח. זה סעיף ב'. בסעיף ג' שאלו איך ישתנה נפח המנוע אם בשל חריטת הצילינדר גדל קוטרו ב-1.2 מילימטר. זאת אומרת, עשינו חריטת צילינדר, הקוטר גדל, עכשיו הקוטר זה לא אותו קוטר שהיה לנו, או שמצאנו, 7.5, צריכים להוסיף לו לקוטר החדש עוד 1.2 מילימטר. שימו לב ליחידות, פה מילימטר ופה סנטימטר. צריכים עכשיו להמיר את זה. זאת אומרת, בצד צריכים לרשום שה-D החדש, נקרא לו D1, יהיה שווה, אוקיי, ל-0.1
2 סנטימטר, שזה 1.2 מילימטר, פשוט לחלק ב10. ועוד 7.5 שמצאנו פה. זאת אומרת, ה-D החדש, D1 נקרא לו, זה 7.62 סנטימטר. לכן, אם אנחנו צריכים לבוא עכשיו ולחשב את נפח המנוע החדש, בואו נקרא לו VH1, VH זה נפח המנוע, נקרא לו 1 כי זה הנפח החדש, שווה לפאי כפול D1, לא ה-D הישנה, D1 בריבוע, לחלק ל4 כפול S המהלך שלנו לא משתנה, ומספר הצילינדרים גם לא משתנה. נציב את הנתונים פשוט מאוד ונמצא את התשובה. פאי כפול ה-D החדש אמרנו 7.62 בריבוע לחלק ל4 כפול ה-S שלנו עדיין 7.5 סנטימטר, לא השתנה. כפול 5, למה? כי זה 5 צילינדרים. זה יהיה שווה ל-1710.13 סנטימטר בשלישית. זאת אומרת, מה קרה לנפח שלנו בעקבות החריטה? הנפח גדל. היה 1657 ועכשיו הפך להיות 1710.13 סנטימטר בשלישית. בואו נמחק את זה, לא נראה יפה ככה, יופי. אוקיי, מצוין. נשאר לנו סעיף אחד, וזהו. הסעיף אומר, האם חריטת ראש המנוע משפיעה על נפח המנוע? אוקיי. ד' נסביר את זה קודם, אחר כך נכתוב. חריטת ראש המנוע, זה בתמונה, אם אנחנו רואים, האזור הזה פה, זה אזור ראש המנוע, וזה הבלוק, כל זה הבלוק. אם אני חורט את ראש המנוע, פה, זאת אומרת, אני מקטין את הנפח הזה. הנפח הזה הוא נפח תא השרפה. לכן, התשובה שלנו שנפח המנוע לא משתנה. מה שכן משתנה זה נפח תא שרפה שהוא קטן. אם מקטינים את נפח תא שרפה, זאת אומרת אנחנו מגדילים את יחס הדחיסה שלנו. לכן התשובה צריכה להיות חריטת ראש המנוע, ראש המנוע אינה משפיעה על נפח המנוע, פסיק, אני נותן עוד הערה, אלא היא מקטינה את נפח תא השרפה. בין סוגריים, יחס הדחיסה גדל. תודה רבה לכם, נתראה בסרטון הבא.